לך לתת לי סטירה כשנכנסת, אוקיי? אז למה אתה כזה מבקש את זה, חברים יקרים, זהו פארק וויין שהוא כנראה אחד האנשים האהובים עליי בעיר. קשה להיות גיבור על בירושלים. לפעמים חלומות מתגשמים. באיזה יערות אהב וולדמורט להסתתר? נגמר הבצק, אני סורי. באמת נגמר הבצק? באמת, בכלל נגמר הבצק, אחי, כולם פה מסתורים אחרי הכוח. מה? אוקיי, תארי לי יום בחייך. היה לי חתול. אוקיי. אני קמה בבוקר, אני מרביצה לכיכר לחם, ככה. קושרת ילד לכיסא עם כאפה. ואז? Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana.